שלום, כאן חגי דודוף, מכללת BPM, מורה לקיובייס, הפקה וסאונד. בסרטון הקצרצר שלנו היום אנחנו נראה איך אפשר לפצל יציאות אודיו לכלי שמאפשר את זה. לא כל הכלים מאפשרים את זה, אבל זה אפשרי. ההנחה הראשונה היא שהוא נמצא ב-F11. זאת אומרת, זה משהו שאי אפשר לעשות עם כלי שנמצא בתוך ערוץ אינסטרומנט, זה חייב להיות כלי שנמצא בארון הכלים הווירטואליים ב-F11, ומתחבר בעצם לערוץ מידי. אז בואו נראה בעצם למה אני מתכוון. אני אפתח כלי כמו מונולוג, כלי שמגיע עם קיובייס, ואני יוצר לערוץ מידי, ואם אני מסתכל בעצם על רשימת האוטפוטים, ופה אנחנו מדברים על החץ המסתורי הסודי הזה פה, כל מה שהוא יודע להציע זה יציאת סטריאו, ולכן הוא לא מועמד מתאים. אנחנו רואים פה, זה יציאת הסטריאו כפי שמופיע בטרקליסט. אם אני אקח כלי אחר, את Groove Agent 1, ואני אסתכל על רשימת האוטפוטים האופציונלית, אני רואה שהוא יכול לייצר עד 16 אוטפוטים של אודיו. זה יכול לאפשר לנו, תוך כדי עבודה במידי, לעשות פרוססינג שונה על כל מקור אודיו בעצם שיוצא מהכלי, במקרה הזה Groove Agent 1. נניח שאני רוצה על הבייס דרם אפקט אחד, על הסנר דרם אפקט אחר, על ההי-הט אפקט שלישי, אז זה בדיוק הדבר שיכול לעזור לי להשיג את המטרה הזאת, וזה די פשוט. אז בואו נעשה בדיוק את זה. אני אפתח סך הכל עוד שני אוטפוטים נוספים. הנה, אני אגרור את האוטומציה למטה כדי שזה לא יבלבל אותנו. יש לנו כרגע 3 אוטפוטים סטריאופונים. הנה ערוץ אחד שהולך לגרוב אג'נט 1. הנה הפאנל של גרוב אג'נט 1. אני אטען איזשהו קיט, לא באמת משנה מה. ובואו נראה כרגע מה קורה. במצב הנורמלי, כולם בעצם מתנגזים לאותו סטריאאוט, מה שמגביל אותי. אז בואו נניח שאני רוצה שזה יהיה רק הבייס דרם, זה הסנר דרם וזה ההי-הט. או בואו נגיד, כולם, פרט למי שאני אפנה למקומות אחרים. אז לפה אני ארצה את הסנר, אז אני כבר אתן שם. ולפה אני ארצה את ההי-הט. עכשיו, בכל כלי עושים את זה אחרת, ב-Groove Agent 1 זה די פשוט. אני צריך פשוט למצוא את הסנאר שלי. אני מקליק עליו, ברגע שהוא ירוק, זאת אומרת שהוא נמצא במצב של אדיט, ואני מפנה אותו לאוטפוט הרלוונטי. מרגע זה והלאה הוא יוצא לפה. כל השאר עדיין יוצאים לאותו מקום. עכשיו, בוא ניתן לזה סתם איזה אפקט אחר, לא משנה כרגע מה. נגיד, Roomworks. הנה. נהדר. ובוא נגיד של ההי-הטים, בוא ניקח את זה ליציאה מספר 3, ואת זה גם ליציאה מספר 3, והנה זה. ונניח של ההי-הטים אני רוצה דיליי מסוים, או לא יודע מה, ניקח את המוד משין דיליי, שהוא פריסט, לא משנה מה. ואז יש לנו כבר דבר כזה. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה סתם דוגמה מסוימת, אבל נראה לי שהכוח של זה ברור. אז בעצם בשביל לדעת איזה כלי מזמן את זה ואיזה כלי לא, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להכניס אותו ל-F11 ולהציץ בחץ הסודי. זהו, שיהיה בהצלחה. Thank you.